שלום, אני רחלי. כמה שאני שמחה שאתם כאן איתי בעולם היצירה של גרפוס. כפתורים, הדבר הפשוט הזה שעוזר לנו לסגור את הבגדים על הגוף, הוא בעצם חומר גלם נפלא למגוון של עבודות יצירה. היום נלמד איך לעצב מחברת אלבום כזו בעזרת הכפתורים. והנה כמה רעיונות נוספים. תיק ספר, מסגרת לתמונה, וגם מסגרת קנבס. אז בואו נאסוף חומרים וציוד. מחברת עם כריכת קרטון קשה, שבלונות דביקות, נקראות גם סטנסילים דביקים. יש לי כאן שבלונות של אותיות ושבלונות עם איתורים, בוחרים מה שרוצים. סט של צבעי אקריליק, מגוון של מכחולים, דבק סקוטש, נייר, עיפרון, מספריים וכמובן כפתורים. בואו נתחיל. מסדרים את הכפתורים על הנייר בצורה הרצויה. זאת אומרת, הצורה שאנחנו רוצים שהם יהיו מסודרים על המחברת. צריך לשחק איתם קצת עד שזה מסתדר. הנה, קיבלתי צורה של לב. עכשיו אני אצייר את המסגרת של הלב עם עיפרון. וכדי לזכור את הסידור של הכפתורים, אני יכולה או לצייר אותם עם העיפרון על הנייר, או לקחת את הטלפון שלי ופשוט לצלם. עכשיו אני יכולה להזיז את הכפתורים הצידה ולגזור את הנייר לפי הציור. עכשיו אני רוצה לוודא שהלב שלי סימטרי, שהוא שווה משני הצדדים. אני אקפל לחצי ויתקן את הגזירה במקומות שהוא לא שווה. את הלב שקיבלתי אני מניחה על המחברת ומעתיקה את קווי המתאר שלו. אפשר לעשות את זה עם עיפרון רגיל ואפשר גם עם עיפרון צבעוני. בוחרים את השבלונה הרצויה וממקמים אותה על המחברת. לפני שאני צובעת, אני סוגרת את הפתחים שאני לא רוצה שיעבור דרכם צבע עם סלוטייפ. בעזרת מכחול טופ, זה מכחול ספוג כזה שחתוך בקצה, אני לוקחת צבע וממלאת את הדוגמה בתפיחות קלות. זהו, אני מרימה את השבלונה, הופכת את המחברת ועושה את אותו הדבר בצד השני של המחברת. מסירים את השבלונה בלי לחכות לייבוש ורצוי לשטוף אותה כמה שיותר מהר. עכשיו אני צובעת את הלב. ייתכן וידרשו מספר שכבות כדי לקבל כיסוי יפה. עכשיו נוסיף כיתוב בעזרת שבלונות האותיות. הנה כך, אני רוצה לכתוב את השם נועם, כי אני מכינה את המחברת לנועם, חברה שלי. את האותיות אני רוצה לצבוע בוורוד ואין לי וורוד, אז אני אקח מעט אדום על המכחול, ממש קצת, ותופף אותו על הצלחת הזו, צלחת הקלקר, כדי להסיר עודפים. עכשיו אני אקח צבע לבן, ותופף את הלבן על האדום. ממלאים את השבלונה בזהירות שלא ללכלך את הרקע, ומיד מסירים את השבלונות. גם את השבלונות האלה חשוב לשטוף היטב אחרי השימוש, בעיקר מהצד האחורי, כדי שנוכל להשתמש בהן שוב ושוב. עכשיו נניח את המחברת
לכמה דקות לייבוש מלא. כעת נסדר את הכפתורים על הלב הצבוע. אם שכחנו את הסדר, אפשר להציץ בתמונה שצילמנו. ועכשיו נדביק את הכפתורים. חשוב להשתמש בדבק חזק וסמיך. דבק נוזלי מדי לא יתפוס טוב את הכפתור. תדאם! בואו נראה שוב את הדוגמאות השונות. יש לנו תיק ספר, עשוי באותה השיטה, שבלונות דביקות, צבע, כפתורים ודבק, מסגרת לתמונה ותמונת קנבס. בצפייה בהדרכות מצולמות בשיטה צעד אחר צעד של רעיונות ליצירות כאלו ואחרות עם כפתורים, אתם מוזמנים לבחור בהדרכה הרצויה באתר שלנו. תודה שביליתם איתי בעולם היצירה של גרפוס, ואני אשמח לפגוש אתכם גם בסרטוני היצירה הבאים. להתראות!